אז זה קצת טכני, והרבה K8 ו-CPUs ו-Linux וכאלה. יש איזה מעניין. ככה. פעם, היינו משתמשים ב-Cloud VM. זה הולך לכן עדיין בתוך העולם תוכן הזה. היום אני חושב שאתה משתף לא מה שאתה חושב שאתה משתף. אנחנו רואים את החלון הקטן של הפרזנטיישן ולא את ה... וואו. אוקיי, אתה צודק. זה יהיה מטופש להפליא. אז בואו אנחנו נפסיק את הפרזנטיישן. למה זה עשה את זה? אוקיי, let me try again. וגם אם תוכל לתת דקה של קונטקסט על מה ההרצאה, כדי שהם בשותף... אוקיי, אני אסביר. בסדר, אני רק אנסה להבין איך אני עושה פה את השיתוף מסך הנכון. רגע. תודה על ה-heads up. האמת שהפרזנטציה, ההתחלה של הפרזנטציה קצת מבהירה את הנושא, אבל אני אסביר. זה הנושא שעזר. אוקיי, בגדול אני מדבר על דברים שלמדתי על איך CPU מתנהג בקוברנטיס, מה בין request, limits, the dreaded noisy neighbor revisited, זה סוג של הלואין סטורי למתכנתים, אבל בעיקר לימד אותי הרבה על איך זה עובד למטה, גם קצת על לינוקס. אוקיי, אני משתף את המסך הנכון? אחלה. אז פעם, היינו משתמשים בקלאוד VMs, זוכרים? ופעם אחת, אני חושב שזה קרה להרבה מאיתנו, פתאום ה-CPU התחיל להיחנק, בדיוק כשהיינו צריכים אותו. מסתכלים מסביב, פותחים את הטופ, רואים ש-CPU סטיפ במטריקס, עושים קצת גוגל, ואומרים, אהה, זה noisy neighbor, יש על אותו VM, איפשהו באמזון או ב-GCP או באז'ור, יש משתמש שמשתמש ביותר מה-CPU שלו, והוא הורג לנו את ה-CPU. או שלא. בדרך כלל, בכל מקרה שלפחות אני התקלתי בו בעולם אמיתי, אנחנו מגלים שאני הייתי ה-noisy neighbor. יריתי בעצמי ברגל עם T-Bursting Instance VM באמזון, ואלה שמקבלים, שיש להם שיכולים לצרוך, שמקבלים כזה שישית CPU, אבל יכולים לעשות בורסטינג, ורוב הזמן זה בסדר, עד שזה מפסיק להיות בסדר, ואמזון לוקחים לך את ה-CPU, ואתה מת. אין באמת נוזינה. אז זה היה הסיכום ההיסטורי שלי. אבל, בעצם, לפני כמה חודשים, הייתי צריך לבקר את הסיפור הזה מחדש. למה? אז בואו נחזור לזה אחורה. CPU, זה הדרייב של האפליקציה שלנו. הקלאסטרים גדלים וקטנים בהתאם לכמות ה-CPU שצריכים, זה עולה כסף, חלק מה-CPU עולים הרבה כסף, חלק עולים פחות כסף, זה עדיין עולה כסף. הסקדג'ולר המופלא של קוברנטיס, אנחנו מאפשרנו לשלוט כמה האפליקציה שלנו תקבל. או כן, או לא, אנחנו באמת, יש לנו את האשורנסז שאנחנו חושבים שיש לנו. אז לפני כמה חודשים שתיים מהטים ליד שלנו בזנסיטי שמו לב התנהגות מוזרה לחלק מהפודים שלנו. הם היו איטיים נורא, בזמן שחלק מאחרים היו ממש סבבה. כאילו נעלם להם ה-CPU. למה כאילו הוא לא יצטרך לקבל CPU סייקל? האם זה דרדד, האם זה שוב noisy neighbor? האם אפליקציות אחרות בתוך K8 גונבים לפודים שלנו את ה-CPU? אז הלכתי לחפש את ה-noisy neighbor כמה שנים אחרי הפעם הקודמת שעשיתי את זה, צעדתי תוך מה שהתגלה כרביט הול לא קטן וקצת מפתיע, וזהו, ובעצם הטוק הזה הוא על מה למדתי בסיבוב המוזר הזה. אז אני אלון ניסר, אני עובד בזנסיטי, אני חשדני כלפי תוכנה, כל שעובר הזמן יותר חשדני, תמונת Trust Any Software, מה אנחנו עושים בזנסיטי? אנחנו helping data-driven decision-making for local governments of all size and shapes, מ-4 ו-5 תארים הגדולות בארצות הברית לכל מיני small-ville, אוהיו, סתם יצאתי כרגע מקום, אבל זה דוגמה, port authorities, sheriff offices וכולי, ואנחנו מנסים לעזור לתושבים של הערים ולהבין מה התושבים שלהם רוצים, יש לנו מוצר של social monitoring, יש לנו מוצר של סקרים,
בקרוב יהיה לנו עוד מוצרים, ובעצם החל מהשבוע אנחנו גם כנראה החברה הכי גדולה, המרקט לידר בתחום הספציפי הזה, של לפחות בעולם ה-listen to your citizens, כנראה שנעשה עוד דברים. כן, we're hiring, לפחות בתפקידים מסוימים. אז על מה אני לא אדבר? אני לא אדבר על איך בעצם CPU עובדים בקלאוד VMs, אני לא אדבר על ההבדלים בין CPUs, יש הבדלים בין CPUs, אני לא אדבר על החלקים היותר נמוכים של K8 Stacks, הרנטיים, ה-CRI, ה-OCI, כל הדרכים האלה שבהם מתקשר קוברנטיס, מתקשר עם דוקר, שמתקשר עם המכונה, שמתקשר עם מה שקורה למטה. Resources. באחד המסמכי דיזיין הכי משפיעים, אני חושב, בעולם של קוברנטיס, מגדירים בעצם שתי סוגים של ריסורסים. אחד, קומפרסיבל, והשני, אנקומפרסיבל, כלומר, דחיס ובלתי דחיס. ולכל אחד מהם, תכף נדבר על מה ההבדלים, כל אחד מהם, המסמך אומר, הקונטיינרים שלנו יכולים להגיד, לציין ריקווסט ולימיט. הריקווסט צריך להיות גדול מאפס, וקטן ממה שיש לנוד, והלימיט צריך להיות גדול, גדול שווה לריקווסט וקטן שווה לאינפיניטי, אף אחד מהם הוא לא חובה. משפט חשוב, נחזור אליו. עכשיו, מה זה קומפרסיבל ריסורס? CPU. למה הוא קומפרסיבל? כי ההנחה היא שקוברנטיס יכול לשלוט בכמה CPU אתם מקבלים. זה ההנחה, תכף אנחנו נבדוק אותה קצת יותר לומר. מה זה uncompressible resource, מי שיכול לשער? לא מצליח, תגלה. מה? לא, אני לא מצליח, תגלה. נטוורק. ממורי. נטוורק, הם לא נותנים לך אפשרות להגדיר לגמרי, אבל ממורי. אין דרך טובה ללינוקס, אם אתה לוקח הרבה זיכרון, לדחוף למטה את כמות הזיכרון שאתה משתמש בה. מה לינוקס יכול לעשות אם אתה משתמש בתוכנת הזיכרון? להעיף אותך, אסור. להרוג אותך עם ORM. out of memory exception, נכון? אתה תקבל כזה טרח, terminate by ORM, ואתה תמות ככה. אז memory not compressible, CPU הוא compressible. איך נראה בעצם ההגדרה? יש לנו, קוברנטיס נותן לנו מין YAML כזה, YAML כזה דקלרטיבי, ובו על כל ריסורס אנחנו אומרים, אנחנו יכולים להגיד, הכל ריסורס שהוא תומך פה, במקרה הזה אני מדבר רק על CPUs בתוק הזה, כמה אנחנו request ומה הלימיט. עכשיו, request משפיעים על scheduling. מה זה scheduling? scheduling מתעסק בסוגיה הדי קשה של פרסתי דיפלומט חדש, אני אומר לו, אני רוצה 10 פודים כאלה, ויש להם ריקווסט כזה וכזה, איזה מכונות אני אשים אותם, איך זה עובד, פרסתי דיפלומט חדש, הקייט סקייג'ולר עובר על הימל שלי, והוא אומר לי, האם יש לי מכונות, אני רואה במכונות צריך חצי CPU, אני רואה במכונות הזאת יש חצי CPU פנוי, הנה אתה לשם, אתה לשם, אתה לשם, או חסר לי עדיין 4 CPUs פה בשביל להשלים את הקריאה הזאת, האם אני יכול לעשות אוטוסקיילינג, הולך לאוטוסקיילר, האוטוסקיילר מגדיל ויצר עוד מכונות, אחרי כך וכך דקות, הוא אומר, הנה אתה לכאן, אתה לכאן, אתה לכאן, אתה לכאן. קסם, זה בעצם מה שעושה, זה בעצם מה שנותן לנו הריקווסט. כלומר, ריקווסט הם לא על כמה אתה מקבל, או לפחות לא עדיין, אנחנו תכף נדבר על איך זה משפיע על כמה אתה מקבל, הדבר הראשון זה משפיע עליו, זה על באיזה מכונה הסקדג'ולר של קוברנטיס ישים את הקוד שלך לרוץ. איזה שורנסס אנחנו מקבלים, שוב, על פי אותו, על פי הדיון התיאורטי, pods are guaranteed to get the amount of CPU they request. They may or may not get additional CPU time. אוקיי. אבל במקרה וחסר CPU, לריקווסט הזה יהיה עוד חלק במשמעות שנדבר עליו עוד רגע.
עכשיו, איך בעצם נראה CPU ל-Most Request Serving Apps? אגב, להרבה סוגים של תוכנה, אבל בטח לתוכנה שמשרתת בקשות HTTP, בדרך כלל הגרף של ה-CPU נראה ככה, אתם יכולים לראות, אני ציירתי אותו פה יפה בתוך הסלייד, אבל יש כזה איזה גל סינוס כזה, קיבלתי בקשה, עשיתי לה פרוססינג, קיבלתי בקשה, עשיתי לה פרוססינג, קיבלתי בקשה, עשיתי לה פרוססינג, וכו'. עכשיו, מה שזה אומר, הנה זה קצת תמונה אמיתית שלנו, יש לנו הרבה פודים מאותה deployment, כיוון שהגלי סינוס האלה לא יושבים אחד ליד השני, מה זה אומר שאנחנו יכולים לעשות? זה אומר שאנחנו יכולים לעשות scheduling לכמה כאלה שצריכים את המשאב הזה, כנראה באותו מקום. שוב, כל עוד יש מספיק CPU מבחינת המכונה, כי לא בטוח שהם יהיו פיקט באותו זמן, כלומר, זה פיק עכשיו, זה פיק כאן, זה פיק כאן, הם לאו דווקא מקבלים את הפיק באותו זמן, זה הפאטרן הכללי. עכשיו, זה לא נכון לכל ה-workloads, יש workloads למשל שיש להם צריכת CPU כמעט קבועה, יש workloads שיש להם קפיצות כאלה גדולות של CPU ואז הפסקה ארוכה ארוכה ארוכה, אבל הרבה workloads זה כן נכון, ואנחנו תכף נדבר על ההבדל כי זה קצת מה שפגע בנו. עכשיו, ל-CPU request הם המינימום, כלומר קוברנטיס מבטיח שתקבל את זה, הוא מאוד מאוד קרוב לזה, אבל האפליקציה שלך יכולה לבקש ולקבל יותר, כמה יותר? כמה שהיא רוצה, כל עוד המכונה לא עושה שום דבר, כל עוד ה-CPU של המכונה פנוי, נניח ויש לי פוד אחד על המכונה, הוא ביקש חצי CPU, למכונה יש 8 CPUs, כי הוא ביקש בריקווסט, עכשיו הקוד שלי מתחיל לרוץ, הוא מתחיל לרוץ, הוא תוכן מספרים, הוא רוצה עוד CPU ועוד CPU ועוד CPU, והמכונה תיתן לו, זה לא מפריע לה, אלא אם המכונה מגיעה למצב של contention, כלומר שיש כמה ריסורסים שמבקשים CPU, ואת צריך לחלק. איך מחלקים? לפי ה-relative size של ה-request. כלומר, ה-request משרת אותנו לא רק בסקייג'ולינג, אלא גם בחלוקה, אבל של מי? רק של ה-active pods. כלומר, פודים שביקשו CPU, אבל כרגע לא עושים כלום, כי הם לא קיבלו איזושהי בקשה כרגע, לא נספרים בכל מיליסקנד, ה-CPU, מערכת שאנחנו נדבר עליה, שהיא בתוך הקרנל, לוקחת את כל בקשות ה-CPU, מחלקת אותם לפי ההיגיון שקשור ל-request, אבל לא בדיוק זה, ומחלקת את ה-CPU, אתה צריך יותר CPU, אתה קיבלת הקצאה שפחות CPU, ממה שכרגע אתה צורך, אתה תקבל throttling לפנים, ה-CPU פשוט יוריד אותך להיות לדבר הזה. אף אחד לא מבטיח לך שבכל סייקל אתה מקבל את אותו CPU, כלומר, אם יש לכם workload שדורשים, CPU Affinity, אז זה קוברנטיס, שוב, קאבי ציפליין, דבר על זה אחר כך, לכאורה לא מבטיח לכם. עכשיו, בואו ניגע קצת במה שקורה כאן. שימו לב כאן, סרטטתי על גרף, גם את המקסימום של CPU שהדיפלוימנט הזה מבקש, וגם את ה-average. מה יכולים לראות לפחות שוב עד הקטע הזה? מה יכולים לראות כאן? שה-average הוא לגמרי בתוך מה שאני, זה הקו הכחול, זה כאילו קו ריקווסט, או הרבה מתחת לריקווסט, רוב הזמן, והמקסימום יכול לעלות מעל הריקווסט. אז מאיפה מגיע ה-CPU העודף שבשביל שהוא יוכל להגיע לכאן? מדי פעם, בשביל שיוכל לעשות ספייק מדי פעם. השערות, בעצם מזה שיש פה 10, 20, 100, 1000 פודים, חלק מהם כרגע רוצים מתחת לממוצע, חלק מהם רוצים כרגע מתחת לממוצע, בסך הכל, זה מסתדר, ה-CPU קיים, כאמור, ה-request הוא רק, ה-schedule יחלק את ה-CPU לפי, לא ה-schedule, לינוקס למטה, צריך לדבר על איזה מנגנון בתוך לינוקס, יחלק את ה-CPU לפי מי שמבקש אותו ממי שצריך אותו כרגע, לא לפי איזשהו תכנון תיאורטי, הוא לוקח רק את מי שצריך. אז כאמור, מאיפה מגיע ה-CPU האקסטרה הזה? הוא יכול לבוא מפודים שכרגע לא עושים כלום. הוא יכול לבוא יש טכניקה כזאת שהיו משתמשים בה, שאתם מייצרים משהו על המכונה שאומר למכונה לשריין CPU, אבל הוא לא באמת משתמש ב-CPU שהוא מבקש ממנו לשריין, כך שלמכונה יש כל הזמן ספיירים,
יש לה איזה אוברהד. יש עוד טכניקה שנולדה ממש לפני כמה חודשים, הם הוסיפו את האופציה הזאת, שיש לה אפשר להגדיר runtime class, שמגדיר לכל פוד איזה אוברהד, שהמכונה מקצה שהסקדולר לוקח בחשבון בהקצאה אליו, ושמים את הרנטיים קלאס הזה על ה, על ה, על היאמל של הפוד, וזה מוסיף את זה לכל מכונה. כלומר, אנחנו אומרים לקוברנטיס, לכל פוד, במקום לתת, ביקשנו 0.5, אבל תשמור על זה עוד, ביקשנו חצי CPU, ותשמור על זה עוד קצת כזה אקסטרה. למה? כדי שהאקסטרה הזה יוכל לשרת אותנו שמדי פעם מישהו ספייקי. אבל, מה קורה שאנחנו מגיעים למצב הזה? שכל הפודים שלנו מתחילים לטפס למעלה. לא משנה, פה היה טעות, פתאום כל הפודים שלנו צריכים הרבה. מה יקרה במצב הזה, דעתכם? בטח לפי פריוריטי. אוקיי, פה מתחיל הבעיה, כן? פה יש קונטנשן, נכון? אין בדיוק פריוריטי, אנחנו תכף נדבר על זה, אבל פה יש קונטנשן, כולם מבקשים, אין יותר ספר. אלא אם הגדרתי, יצרתי איזשהו ספר, כאילו אם כולם שוחקים את הספר הזה שנועד לאפשר למישהו לעשות ספייקינג, אז אין יותר ספר. ואז אנחנו במצב של קונטנשן, והמכונה עושה סרוטנינג לכולם למטה. בבקשה תקבלו לפי כאילו, לפי מה שהגדרנו. עכשיו, אז בעצם הכל סקדג'ול טרייד-אוף, ועכשיו כאן אנחנו אומרים משהו כבר מעבר לקוברנטיס, כי יכול להיות כל אחד, כל פלטפורמה שאתם עושים עליהם סקדג'ולינג לאפליקציות שלכם. אופציה אחת שאנחנו מתכננים כמה CPU אנחנו צריכים, זה לעשות אובר-קומיטינג. כלומר, לבקש הרבה, וככה לדעת שתמיד נהיה לנו את האקסטרה CPU סייקל שאנחנו נרצה אותו. מה המחיר של זה? כסף. Your VP R&D might not like this, or VP Finance. ובעצם זה מייצר מצב שהמכונות ביום-יום הן בניצולת נמוכה, כלומר, לא עובדות קשה, כדי שיגיע הרגע, הם יוכלו לקפוץ. או, under-committing, לבקש קצת, לחסוך כסף, המכונות עובדות כל הזמן ב-90% נצול של CPU, אבל אם אני צריך ספייק, יכול להיות שאני לא אקבל אותו. יכול להיות שהאקסטר CPU סייקל הזה יהיה חסר. עכשיו, זה דבר שהוא need to reason about. ברגע שאנחנו עושים משהו שהוא, שוב, לא הפרויקט הובי שלי עם ה... שרץ על דוקר איפשהו כאילו זה, אלא משהו קצת יותר נרחב, אז כבר צריך לקבל על זה החלטה. כי לדברים יש משמעות כספית, ויש משמעות כאילו ב-SLI שלנו וכו'. עכשיו, אתם זוכרים שאמרתי שיש ריקווסט ולימיט? אז אולי לימיט זה דרך לפתור את זה, נכון? זה כאילו משתמע בשם, לימיט זה מגביל כמה אפשר לגדול, ואז הכל יהיה סבבה. אבל מסתבר שלימיט לא עושה את מה שנדמה שהוא עושה. כלומר, הוא בכלל לא חלק מה-scheduling decision של קוברנטיס, הוא לא משפיע עליו, והוא לא שומר שום headway. אז מה בעצם עושה limit? limit מגבילים את כמה המקסימום אנחנו נקבל. הם לא מבטיחים שנוכל לקבל את זה. כלומר, אם קבעתי, ביקשתי חצי CPU, ושמתי limit של 0.8 CPU, 800 מילי CPU נקרא זה בשפה של קוברנטיס, וביקשתי 500, שמתי לימיט על 800, זה לא אומר שאני יכול לעשות ספייק ל-800, זה אומר שאני, אם אני אצליח לעשות ספייק ל-800, כי למכונה היה ב-800, אני אעצור. כמו כן, קייט בכלל לא הורג מכונות, נגיד בממורי, אני עושה פריאמפטי, אז זה לא כאילו הורג מכונות ה-CPU, זה גם לא יגן עלינו בזה. עכשיו, אז למה בכלל צריך לימיט? וזה מה שדיבר אותי המון המון זמן עד שהבנתי אותו. אחד, למנוע מ-CPU הוגר כזה, לזרוק את הנוד CPU כל הזמן למצב שקונטנצ'י, כי כל הזמן הוא רוצה את כל ה-CPU, ואז כאילו לכל שאר הפודים אין אפשרות לעשות בורסטינג CPU מדי פעם. תכף, כנראה שזה לא התסריט שנתקלתם בו. שתיים, אם אתם משלמים על extra CPU cycles, כלומר, אם מה שאתם קוניתם הוא לא מכונה, כמו שאני קונה מאז'ור, כן? אני קונה מכונות, אלא אתם קונים CPU cycles, וכל CPU cycle עודף עולה לכם עוד שקל, אז אתם הייתם רוצים להגיד לו,
אנחנו לא מוכנים, אנחנו רוצים לשלוט בתוך הדבר הזה. מתי זה קורה? נגיד אם אתם פלטפורמה כמו אירוקו, אוקיי? ואתם קניתם הרימה של, ואתם עכשיו כל CPU סייקל שאתם נותנים למישהו לגנוב לכם, עולה לכם כסף, או עולה לכם במודל העסקי, אז אתם רוצים לעשות את זה, אבל אני לא אירוקו, זה לא באמת מעניין. מה מסתבר? ש-CPU limits גם מייצרים בעיה, הרבה יותר גדולה מהבעיה שהם השקעה פותרים. אז איך אנחנו יכולים בעצם להגן על עצמנו? קוברנטיס נותן לנו כל מיני כלים להגן על האקספקטיישן שלנו ועל הריקווסט שלנו ועל הלימיט שלנו מעל הרמה של הפוד הבודד. יש לנו דבר שנקרא ריסוס קווטה ויש לנו לימיט ריץ'. ריסוס קווטה הוא ברמת ה-namespace כמדומני, כן? הוא אומר, זה המקסימום ש-namespace מסוים יכול לקבל. לימיט ריץ' הוא בעצם מאפשר לעשות, הוא בעצם כלי שמי שמנהל קלאסטרים יכול לזרוק פנימה, ואז אם מי שעשה, אם מי שזרק את ה, מי שכתב דיפלוימנט ושלח אותה ולא טרח לציין ריקווסט, או שם ריקווסט לא סביר, או שם לימיט לא סביר, אז זה יקבץ אותו בחזרה, או מאפשר לנו לשלוט במה שהמפתחים שלנו עושים. אבל שוב, זה לא פותר, זה נותן לי איזושהי הגנה כללית. זה לא פותר אותי מהסיטואציה שאני עודף אחריה, לאן נעלם ה-CPU שלי? מי לקח אותו? או, בדקתי וחיפשתי בתיעוד של קוברנטיס, והרבה פעמים מפנים אותך ל-Quality of Service Classes. Quality of Service נשמע מה שאנחנו רוצים, אנחנו רק צריכים לתת לפודים שלנו שנגמר להם ה-CPU, לדאוג שאין את ה-Quality of Service guaranteed, ואנחנו נהיה בסדר, נכון? לא נכון. כלומר, שוב, אני עושה לכם forward יומיים אחר כך. מסתבר שקודם כל אני לא יכול לבקש quality of service class בקוברנטיס. זה, קוברנטיס נותן זה אוטומטי לפי אם יש לי request, לפי ה-request ולימיט שלי. אם הקונטיינרים שלי יש להם request והוא זהה לגמרי ללימיט, רק אם יש לו את שניהם, גם memory וגם CPU, איך זה קשור ביחד, אז ה-quality of service class הוא guaranteed. אם יש לו request, ויש, אולי יש לו limit, ואולי לא, אבל הם לא זהים, אז הוא burstable, ואם לא, הוא best effort. אבל מסתבר שגם זה, למרות השם quality of service, הוא לא באמת משפיע על quality of service, מבחינת האשירנציה של כמה CPU אתה באמת תקבל. אם יש לך request של CPU, אתה assured לקבל אותו גם את ה-burstable, וגם אתה בגרנטי, ובעיקר כדי לשלוט בפריאמפטינג. כלומר, בתהליך שבו קוברנטיס הורג פודים, במקרה שהקלאסטר שלך נמצא תחת לחץ כזה גדול. אבל אמרתי מקודם, CPU pressure לא מוליד, לא מוביל לפריאמפטינג בשום מקרה, רק memory, אז זה גם לא רלוונטי בשבילנו. אוקיי, הלאה. אני ניסיתי להבין איך בעצם מקבלים את ה-CPU במצב של contention, האם באמת נעלם לי ה-CPU או לא, כי יושבים מרק ומיכאל ואומרים, אין לנו CPU, איפה ה-CPU שלה? אז צריך לזכור שבסטאבר שלמטה זה הכל, זה הכל לינוקס, כלומר POD ו-Request מתרגמים דרך מערכת שנקראת ה-CRI, ל-OCI, ובסוף למטה זה בעיקר Linux C Group, Control Groups. עכשיו חלק מהמידע נאבד בתרגום, לא כל המידע בכלל עובר, כלומר יש דברים שבחיית המשתמש כקוברנטיס נראים אותו דבר, כמו limit ו-request, אבל למטה הם משהו אחר לגמרי. בואו נסתכל על זה קצת. מה זה בעצם C Group, Control Groups? בעצם Control Groups זה פיצ'ר של לינוקס שנועד לאפשר limits ו-shares לפרוססס. כלומר, אם נגיד, אני ידגים פה, רגע, ה-C group הזה יכול להגיד שהוא מקבל מתוך, כאן יש 1024, אז כאן נגיד יכול להיות מה מתחלק מ-F24, 512, 256 ו-256, ושוב, מבחינתם כאן זה שהוא ב-1024,
שיכול להתחלק עוד ועוד ועוד, וגם בתוכו, כלומר יכול להיות סיגרופ בתוך סיגרופ בתוך סיגרופ בתוך סיגרופ, אוקיי? וכל סיגרופ כזה הוא מכיל 1024, ובתוכו הוא נחתך לגדלים מסוימים בתוך ה-1024 של הסיגרופ שמעליו. אוקיי? במקרה של קוברנטיס, נגיד, אז אנחנו, יש לנו סלייס שנקרא קיופוד, שבתוכה לכל פוד יהיה סיגרופ, אגב גם לדעתי לכל נאמספייס יש סיגרופ, ובתוך פוד לקונטיינרים יש סיגרופ שלהם, והחלוקות השונות בפנים וכו'. עכשיו, למה בעצם זה משנה? כי לינוקס משתמש בסיגרופס, תכף נדבר על מה we lost in translation ומה was translated actually, בשביל לחלק את ה-CPU במצב של contention. אוקיי? ובשביל זה אנחנו ניצור חזרה ככה לתוך הקרנל, ואת הטקסט הזה מצאתי יש כאן בתוך הקרנל עצמו, שהוא אומר, על חלק בתוך הקרנל שקרה the completely fair scheduler. מה הדיזיין של completely fair scheduler? 80% of the completely fair scheduler design can be summed up in a single sentence. CFS basically models an ideal, precise, multitasking CPU on the real hardware. עכשיו אני אעצור רגע את השאר, ואני אשאל מי פה היה באחד מהטוקס של אור על מלדאון וספטר ואחיהם. והמשפט שאמרתי עכשיו נשמע לו חשוד ומוזר. אז אני אגיד, אין שקר גדול, ה-CPU הוא דבר מדהים, מופלא. הטכנולוגיה שלו ענקית, והוא ערימה ענקית ששקרים. כלומר, בסוף מנסים למדל משהו שהוא פשוט לא קיים. והדבר הלא קיים הזה הוליד חלק מהצרות הכי גדולות בעולם התוכנה בשנים האחרונות, אבל גם את הפיצ'ר הספציפי הזה שאני מדבר עליו. כלומר, אין idea of multitasking CPU, because CPUs are not multitasking. אין לו, זה כאילו idea of multitasking CPU, has a 100% physical power and which can run each task in precise equal speed in parallel, each at the one חלק ל-running speed, for example, if there are two tasks running, they run each at 50% physical power. מה בעצם עושה ה-CPU? מה בעצם עושה ה-CPU? ה-CPU בעצם מחלק, אומר, עכשיו אתה תרוץ, עצור, עכשיו אתה תרוץ, עצור, עכשיו אתה תרוץ, עצור, על כל, לפחות ברמת כל קור שלו. כלומר, ה-CFS, ה-Computer Fast Schedule, מנסה לסמלץ את המצב הזה. אז איך הוא עושה את זה? הוא בעצם לוקח את, אמרנו, את ה-CPU shares, אוקיי? עכשיו הוא מתרגם מיליקורס ל-1024 based CPU shares. נגיד, אני ביקשתי 500 מיליקורס מקוברנטיס, קיבלתי, אז למטה בלינוקס אני אראה, אם אני אפתח כאילו את מה שהוא יצר למטה למכונה, אני אראה שאותו דבר קיבל 512 CPU shares. עכשיו, ה-location הוא nested בתוך הסיגרופ, כלומר, מה שכאן, אם אני כאן קיבלתי, ביקשתי 512, כמה אני בעצם אקבל, אולי הדוגמה שלי לא פה, לא כזו מעולה, נגיד, וזה היה שני, כל אחד מהם 1024, אז נגיד זה היה 25% מתוך זה שזה שליש, אז זה היה 25% משליש, אבל שוב, רק במצב של contention, אוקיי? כלומר, פרוססים שכרגע לא יושבים על ה-CPU ונוקשים עד לתו ומבקשים, לא נכנסים לתוך הדבר הזה. רק מה? זוכרים את לימיץ? תחילת קוברנטיס, אם אתם זוכרים, זה נראה ממש, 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 ממש דומה, נכון? אותו ימל, אותם צבעים, ב-ID שלי זה נראה אותו דבר לגמרי. אבל למטה זה implemented באופן אחר לגמרי. זה בונה על פיצ'ר יותר חדש בתוך הקרנל, שנקרא CPU Bandwidth Control, אוקיי? והוא מתרגם זה ננו? נדמה לי, כן, ננו לשתי חלקים, ל-CFS period, ננו סקנדס ופרוטה ננו סקנדס. זאת אומרת, זה time-based פרוטה, כלומר,
אם עברת את חלון, הוא מגדיר לך חלון זמן, הדיפולט כמדומני זה 100 מיליסקנד, שזה 100 אלף ננו, בתוך החלון הזה, אם עברת את הקוורטה, נגיד הגדרת עם חצי, חצי CPU limit, אם עברת את ה-50 מיליסקנד, אז אתה throttled עד שעובר החלון זמן, גם אף אחד אחר עכשיו לא ביקש שום דבר. אוקיי? כלומר, זה הגבלה שהיא stop the world throttling, ובעצם אם יש לך משהו כזה שהיה אמור לרוץ ככה, הוא בעצם יתחלק לך ככה, אם יש לך לימי. עכשיו, על זה מסתבר שישב גם זה שהדיפולט פיריד שמוגדר הוא כנראה ארוך מדי, ושהרבה מהקרנלס יש בהם באג שאתה חוטף בהם שמרגע שהגדרת את הלימיט וברגע שמישהו יצר את ה-CFS period, CFS קווטה ננוסקנד, זה הגדרה כזאת של בשביל הסייקרופ שלך, אתה תקבל פרוטלינג גם בלי קשר. עכשיו נכון שזה פאץ' ונכון שזה בקפורט אחורה, אבל יש כזה איזה בלגן שלם של אולי אתם יכולים לראות עדיין בגיטה את כל הדיונים האלה, נדמה לי שפגעתי בספציפית בקלאסטר הזה, הגעתי שוב לבעיה הזאת, כי מסתבר שהקרנל הזה הוא לא פאצ'ד, הוא כן פאצ'ד או כל מיני כאלה. אז אם נחזור לסיפור של לימיץ, מסתבר, בניגוד לכל מה שחשבתי עד אז, שאחד, אם אין לכם קייס אמיתי ל-CPU לימיץ, אל תשתמשו בזה. אם לא אכפת לכם מפרוסס פייקינג CPUs, ואתה רק אומר, טוב, ניתן ה-CFD לטפל בזה, ממילא המכונה, יש לה את המגבלות של המכונה, וממילא קוברנטיס לא שם על המכונה יותר משל חלוקה של הריקווסט, אז אם יש פייקינג, ניתן ה-CFD לטפל בזה, או אם יש לכם predictable CPU, עדיף לכם כנראה לא להתקרב ל-CPU limits, כי זה בעצם מייצר לכם יריעה ברגל. טריידופס. אז אם יש לי אבל CPU latency sensitive application, למשל קידוד מווידאו, למשל כל מיני כאלה דברים, אז מסתבר שיש כל מיני דברים, אופציות אחרות. אם, למשל, הפודים הם גרנטיד QoS, אתם זוכרו את ה-QoS מקודם, אבל ש-QoS אתה צריך גם להגדיר memory ו-CPU, memory מגיע עם מחיר, להגדיר memory קבוע וצמוד ללימיט, אבל אם אתם מוכנים לעשות את זה, אם יש לכם איזשהו דגם באיזשהו פלאג מסוים בקובלט, שזה כבר תלוי בפרובייטר שלכם, ואם משום מה יש לכם גם אינטג'ר CPU Request, כלומר ביקשתם אחד, לא חצי, לא 1.2, לא 1.3, לא 1,300, לא 1,350, 1, 2, 3, אז הפודים הספציפיים יקבלו CPU סטטיק, כלומר יורד CPU מההקצאה הכללית של המכונה שמתחלקת בין האלה, והוא צמוד רק לזה. עכשיו, זה לוקח לקצה את ה-Low Utilization High Assurances Trade-off. אתם מקבלים מכונות שעושות מעט, לא מנצלות את ה-CPU שלהם, אבל ה-CPU, אבל הפרוסס שצריך אותו מובטח לקבל אחלה, אחלה, אחלה שירות. יותר מזה, עכשיו, אם הוא גם בתוך אותו CPU, אז יש לו גם את כל ה... אז יש לו גם CPU קאש, ו-L3, L2, כל מיני כאלה דברים, זה כיף חיים. זה בעצם כמו CPU אפיניטי של דוקר בבסיס מתן? כן, בדיוק. רק יותר מוזר. אוקיי. אז חוזרים לטרייד-אוף הבסיסי שלנו. Utilization versus CPU Cycles Assurances. אם אנחנו קובעים את ה-CPU Request, להגן על עצמנו מ-Runaway Processes עם Limits, מול לקבל throttling. אין עולם מושלם. זה חלק מהקטע של להיות מבוגרים, ולגלות שאת כל ה... שתמיד יש טרייד-אופים. שאין מצב שבו אנחנו לא משלמים מחיר על מה שאנחנו עושים. עכשיו, בדרך כלל, אנחנו גם לא נדבר על זה רק על דיפלומט ספציפי, אלא על workload שלם. עכשיו, אם הדיפלומט שלכם, אחד מהדיפלומט שלכם, הגרף שלו הוא כזה, 1-0, 1-0, והדיפלומט השני שלי, ויש לכם עוד דיפלומט, עם עוד פחות או יותר אותה כמות של פודים, שהיא 0-1, 0-1, 0-1, וואלה,
שימו אותם ביחד, הכל יהיה טוב, כל אחד ייתן לשני להשתולל ביחד סבבה, אתם תקבלו, תנצחו את השיטה, אתם תקבלו גם ניצולת יותר גבוהה של נודס, אתם תשלמו פחות כסף, וגם יהיה לכם CPU סייקל, רק מה? מעולם לא ראיתי מישהו שאשכרה זה המצב שלי, כלומר ראיתי באיזה טיקטוק מישהו שזה המצב שלו, אני שומע את הילדים הצורכים שלי פה ברקע, אולי זה המצב שלהם כרגע, הם עכשיו ספייקינג, אבל הם... אבל לפחות בעולמות שאני מסתובב בהם, בעולם לא ראיתי את זה קורה, זה גם דורש היכרות מאוד מאוד מעמיקה עם ה-workload שלך ואיך... עכשיו, אני בכלל דיברתי פה על memory, כן? כי אם כי ב-memory בכלל יש use case אמיתי להשתמש ב-mimit, ויש use case אמיתי ל-higher quality of service classes כמו guarantees וכולי, אבל מרגע, אבל בשביל לקבל את ה-quality of service גרנטית, בשביל להגן את צריכם מפריאמפטים של memory, אתם צריכים לשלם ולקבל limit על, על ה-CPU ו-throttling שאתם לא צריכים. למה? ככה. העולם הוא סך הכל עצוב. אז אפילוג. אני הייתי ה-noisy neighbor. אתה היית ה-noisy neighbor. אין באמת noisy neighbor. Everybody lies. ספציפית במקרה הזה מרק היה noisy neighbor. ביליתי שבוע בלחפש אותו ומצאתי אותו במראה. מה אני מקווה שתקחו מהטוק קפה? שאתם צריכים בסופו של דבר, מעל גודל מסוים, to reason about your specific workload patterns. מה עובד ביחד? מה לא? מה הפאטרנים? מתי הפאטרנים האלה משתנים? Utilization versus performance and assurances. כלומר, מה המספר הקסם שעובד לכם? אתם רוצים שלם פי שתיים ממה שאתם צריכים בשוטף כדי שתוכלו to spike? או שזה בסדר מבחינת הסטייקהולדר שלכם ש, ש, שמדי פעם אתם קצת יהיו יותר איטיים כי הם לא תשלם יותר קסם? זה הכל לינוקס למטה. ובסוף, עד שלא קראתי את הקטע של CFD בקרנל, לא הבנתי איך הדבר הזה עובד. בתחת זה כתוב יפה וזה נחמד. בקוברנטיס זה powerful tool and with the great power comes great responsibility. יש פה קצת טוקס ומאמרים וכולי שעשו לי קצת סדר, וכאמור, ו-hiring וגם מזמנים לשאול שאלות. אז זהו, אז בואו נשאל עם השאלות. כאמור, מאוד טכני, אבל תכלס הם... ותכף זה היה מפתיע, לפחות בשבילי, כאילו מה שמצאתי למטה, זה כאילו לא, כל התיעוד הוא שקר אחד גדול. אז קודם כל, תודה, זה היה מרתק. איך זה מתחבר עם ההבטחה של, כאילו, ההבטחה של הקלאוד, של נקצה לך אוטומטית משאבים, כן, אוטוסקיילינג ודברים כאלה? אתה מקבל, תשמע, אם אתה הגדר את האוטוסקיילינג על הקאסטר שלו, אז אם הוא צריך עוד CPU, אתה תקבל עוד CPU, אבל שוב, אתה צריך לתת כלי לקוברנטיס, לדעת כמה CPU אתה צריך, והכלי הזה הוא ריקווסט. עכשיו, יש כל מיני, עכשיו צריך להגיד, בסופו של דבר, זה מערכת מוגבלת. ככל שאני לומד יותר על מערכת הסקייג'ינג של קוברנטיס, אני מבין כמה היא בסופו של דבר דבר די בינוני. אני יודע שמשל נטפליקס בנו, בשביל להתמודד עם הבעיה הזאת ממש, הם בנו, יש להם מודל, כאילו יש כמובן זה שעובד ברמת המכונה והוא משנה באופן דינמי מדי פעם את כמה את כאילו את הקצאות ה-CPU shares של מה שהם זה, כי הם יודעים שמשהו עומד לעשות ספייקינג ואז הם משנים את זה והם וכולי, וזה מודלים שחיים ברמת המכונות עצמם כאילו וכולי. אבל אלה אם אתם יכולים לכתוב והם קרנל משלכם, אז אני לא חושב שאנחנו, שרובנו נגיע לשם. כן, ברור לי שאפשר לעשות את זה יותר טוב, מתישהו יהיה לי מספיק מוטיבציה לעשות את זה, יש פרויקטים למשל שיודעים לזהות שינוי בדפוסים של האפ שלך ולשנות שוב, לעשות פאצ'ינג, כאילו חזרה לקוברנטי של להגיד, אתה, כתוב לך שאתה מבקש שר, אבל בעצם חמש, אבל בעצם אתה מבקש עשר, כאילו כזה, ולדעת, ושוב, ברגע שהנותן לקוברנטיס כלי לעשות את זה, אז הוא יודע לבקש יותר משאבי מערכת עד הנקודה שאמרת לעצור, כן? ובזה כמובן יש גבול. כי אתה לא רוצה שהוא יגיד, מצטער, קמתי בבוקר, היה לי פה 100 מכונות באיזה קלאסטר של ספאר, כי הוא עשה אוטוסקיילינג ואוטוסקיילינג ואוטוסקיילינג, זה סיפור אמיתי שקרה לי, אז כאילו, גם לזה צריך להיות איזשהו קצין. אבל בסופו של דבר, ההיגיון הוא צריך להיות הגיון שאתה צריך לדעת את ה-workload שלך. כאילו, אם אתה קטן, ממש, אם זה אובייס פה פרויקט, אם אתה קטן ממש,
אז זה לא משנה לך. אז ההבטחה של הקלאד היא הבטחה של הקלאד. כמו שאתה גדל, וזה כאילו הלקח שלי, בסופו של דבר, הביטים והבייטים למטה, הם מרימים את ראשן המכוער. All abstractions, are leaky, spostis low, וכאלה. כן? בסוף יש מכונה ספציפית, היא לא יכולה לגדול יותר. לוקח להדליק מכונה תנן, כך וכך דקות. אם זה באז'ור, כפלה עם המספר הקודם שאמרתי. גם אם עכשיו העלית דיפלוי מחלה שהמכונות לא קופצות מהאוויר, אלא אם שמרת מאותה מצד, איכשהו שמרת אותה מצד, זה לא היה לך כסף. כלומר, תמיד יש פה איזשהו טרייד-אוף שצריך להביא אותו, וככל שאתה יותר גדול, העולם האמיתי של המכונות למטה הוא יותר נושך אותך. זהו, נראה לי, אין לי מישהו משהו להגיד. לא, אז תודה רבה. היה כיף. תודה רבה לך, אלון. תודה רבה גם אלון וגם טל, תודה לכל מי שהגיע. אתם מוזמנים להמשיך לגיל המיטאפ שלנו. ותודה רבה לך על הארגון. נכון, תודה רם. ומצטער על הבלגן מקודם. תודה רם. אני רוצה לסיפור משהו ממש בטוב בפרדש. אנחנו נפרסם את הוידאוים של הרצאות ביוטיוב. אני אשמח אם עוד אנשים רוצים להתנדב להרצאות. מי שרוצה להתנדב להרצאות יכול גם לפרסם בעמוד טרלו שלנו, או גם לשלוח לי אימייל, מי שלא יודע איפה זה. וזהו, נתראה עוד חודשיים, אני מקווה שנוכל לפגש בחיים אמיתיים, אני מקווה שיפתחו את גוגל קאפוס. רם, איך שולחים לך אימייל? ram@rachum.com ram@rachum.com, אוקיי, אני אשתדל לעשות את זה. מה, גוגל נעשים לך לשמור על אימייל לא שלהם? שיתבשו להם. זה זכויות אדם בסיסיות.